בראשיתו של המושב הזה, כי יושב ראש, אנחנו מבקשים להציג את אחת הסיבות העיקריות לכינוס הזה של היום, וזה יומן המשלוחים של יהודי סוס למחנות עבודות כפייה. באחת משיחות הטלפון האל סופיות שיש לי עם ויקטור חיון, הוא אמר לי, אתה יודע, תשמע, קיבלנו ממישהו שמתפלל איתי איזשהו יומן, ולא בדיוק הבנו את המשמעויות שלו. ואחרי שהוא שלח לי כמה תמונות, כן, יכולנו לדעת מראש או להבין מיד מה בעצם אנחנו מחזיקים ביד. בעצם בפעם הראשונה יש לנו מסמך פנים קהילתי של אחת מהקהילות בתוניסיה, הקהילה של יהודי סוס, של משלוח של יהודים לעבודות כפייה במחנות מתוניסיה. וכל התהליך של מה קרה ליומן, מה המשמעויות שלו, כן, על כל זה אנחנו ננסה לדבר מיד ולהציג, אבל אני רוצה קודם כל לפתוח ולהציג את היומן עצמו. אז בוא ויקטור עם היומן המקורי, כי אנחנו נראה לכם תכף תמונות. הוא במצב קשה. הוא התחיל להתפורר. גודלו כגודל דרכון. החומר בפנים כתוב בצורה מסודרת, שם פרטי, לעתים גם שם של האבא, בגלל שיכול להיות שיש פעמיים משה כהן, אחד בן יעקב והשני בן יצחק, בתוך הקהילה. לפעמים יש גם כן המקצוע או מקום העבודה, השוק, כתוב שוק, ורשום תמיד הגיל. ולפי מי שרשם, עכשיו, מה זאת אומרת מי שרשם? יש כתב שונה. מדובר ב 10 משלוחים. אתה רץ קדימה מהר מדי בשבילי. הפרט הנוסף הוא שיש מקומות שבהם מופיע האות C, סליבטר, רווק, או האות M, M1, M2, מריה 1, מריה 2. עצור, שם. האמת שמאז שקיבלנו את היומן וסרקנו אותו, לא עבדנו על היומן המקורי שויקטור מחזיק ביד. ניסינו לבנות תשתיות למחקר העתידי של היומן. וסנדרה פורטוס שהייתה איתנו כאן בעצם הקלידה את כל השמות לקובץ אקסל, יחד עם ויקטור היא תאיבה את השמות שלא הצלחנו לזהות באופן ממשי או שמות שהיו כפולים, ועשתה באמת עבודה יוצאת מן הכלל. ולאחר מכן אלדד ציון שמיד יעלה וידבר עשה ניתוח של הנתונים שעולים מתוך קובץ האקסל, ואת הדברים האלה אנחנו מנסים להשוות עם מאגרי מידע שיש לנו, בעיקר מאגר המידע של יד ושם, לארס, נכון עשה את זה או מריוס? לארס ומריוס, שני מתנדבים מגרמניה, עבדו על הנושא הזה. אז קודם כל אני רוצה להודות לויקטור, אני רוצה להודות לאלדד, לסנדרה, למתנדבים שלנו שכולם עבדו על היומן. אבל אתה חופשי, אתה יכול לרדת, הגיע הזמן. אבל אתה תעלה עוד מעט עוד פעם. אבל רצינו לפתוח את החלק הזה בעצם במי החזיק את היומן, ולצורך זה אני רוצה להזמין את אליאב ואת שלמה, הבנים של הרב ישראל ישי, שהחזיק בבעלותו את היומן. תפתח את המצג. אז אליאב האמת שאתה צריך לספר על אבא שלך. לא, אבל זה מתומצת, הכל כתוב כמו שצריך. אבי, זיכרונו לברכה, רבי ישראל ישי, הוא נולד במוקנין ב-1903, וכשהיה כבר בן 10 הוא התחיל, שלחו אותו לטוניס ללמוד בישיבה עם הרב יצחק בוחובזה, והוא למד שם בעצם לימודי רבנות, ולאט לאט למד להיות שוחט, ולאחר מכן למד גם
כאילו, הסמכה לרב זה טיפה יותר מאוחר, אבל הייתה לו חנות בדים במוקנין דווקא, הוא עדיין במוקנין, וזו הייתה הפרנסה העיקרית שלו, אבל אחר כך, טוב, הוא היה גם בקומיטה בזמן שהגרמנים היו בטוניס, אולי למרות שזה לא הכתב של אבא שלי בפנקס, אבל הוא היה כנראה בקומיטה וככה זה התגלגל אליו דווקא. כי זה לא הכתב של אבא שלי בפנקס הזה, אבל הוא יחזיק אותו. ואחר כך היה רבי דוד בוחובזה, הוא כבר היה חולה וזה היה הרב הראשי של סוס. אז הוא קרא לאבא שלי, הוא אומר, שמע, אתה תלמיד חכם, ואתה חייב להיות, אם לא הלך כל היהדות של סוס, אתה חייב לקחת את התפקיד, הוא לא רצה, הוא לא רצה את התפקיד הזה להיות רב, למרות שהיה ברור תלמיד חכם והכל, אבל לא היה לו חנות ומשפחה. אז הוא אמר, אילי תנומה כמו פרנטרים, כאילו... ממלא מקום זמני. כי הרב שהיה צריך, שהיה אמור להתמנות, זה היה רבי יצחק נג'אר, אבל היות והוא לא ראה טוב, מחלת עיניים הוא לא כמעט עיוור, אז הוא נצמד אליו במשך איזה שנה שלמה, הוא כאילו למד והיה נותר, היה נוטריון גם כן, היה צמוד לרב יצחק נג'אר, ואחר כך ב-56-57 הוא כבר התמנה להיות רב ראשי בטוניס, וגם יש כאלה שזוכרים את היום שהם עשו את ה... הגיע זה כי כבר קיבלו, בטוניס קיבלו כבר את העצמאות, אז בא איזה נציג של הממשלה ודגלים בבית כנסת כתר תורה, והיה יום מפואר, והיה כתוב גם בעיתונות וצלמים וזה, יש גם תמונות. ואחר כך הוא היה רב ראשי עד שנת 65, זו השנה שעלינו ארצה, ופה הוא גם כן למד עם הרב שלוש, הוא כבר היה לקראת פנסיה והמשיך ללמוד, וברוך השם, המשפחה כולם ציונים, כולם ישראלים, וברוך השם הוא היה שמח לראות שכל הילדים נקלטו פה בארץ טוב, וזה היה בעצם השמחה שלו שהוא החליט נכון, למרות שהיה קשה מאוד בהתחלה, כשעלה ב-65 ממש היינו בסף מצב כלכלי על ה... מה שנקרא, על הקרשים, אבל לאט לאט התגייסנו, ואחי ואני ואחי שנהרג במלחמת ההתשה, ונהיינו ישראלים בקיצור, ונפטר בשנת 82, וזה כל הסיפור בקצרה. תודה רבה. אני מסתמך ממש כתוב. אני רוצה שתגיד שאז לפני שאני לא ארצה הציעו לו לנהל קהילה בצרפת והוא סירב בשום אופן. הוא אמר אנחנו עולים לישראל. כן. נכון? נכון. אוקיי, זה פריט. זאת אומרת הוא יכול להיות כמו הרבה טוניזאים שעלו לצרפת ועברו שם 30-40 שנה, אבל הוא בשום אופן הוא לא הסכים לזה ובאנו לארץ. אבל גם הבטיחו לו להיות רב באיזה מושב וכל זה, אבל כמו רוב ההבטחות של הז'אן ז'וויב, זה נשאר על הקרח והגיע לפה, לא היה שום דבר. נתנו לעבודות חד. תודה רבה, תודה רבה. מה שמרתק זה שאליאב לא ידע הרבה מאוד שנים מה הוא מחזיק ביד, ואני כל כך שמח שהם הסכימו לתת את היומן שישמר בארכיון ציבורי באופן מסודר, כי אם לא זה, כמו שאתם מבינים מכתב היד שהראה לנו ויקטור, בעצם זה היה מתפורר ונהרס לחלוטין. אלדד, כמו שאמרתי, עשה את הניתוחים, הוא יציג לנו את הניתוחים, ואחרי זה נדבר על כמה משמעויות. טוב, אז כמו שחיים אמר, זו עבודת צוות שדורשת המון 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 שעות של עבודה, הוא גם ציין את השמות של השותפים, אז אני לא אחזור לזה. אני אגיד רק דבר אחד שאני למדתי. המסמך הזה הוא יוצא דופן לצפון אפריקה, אבל גם מסמכים דומים לכך לא קיימים באירופה. או מעט מאוד קיימים, קיים תיעוד כזה באירופה. איגל, אתה מכיר משהו מהמוזיאון שלכם?
לא, זה ממש, זה אנשי יד ושם התפלו שנמצאנו רשימות שכאלו. עיקר המלאכה, ומפה אנחנו גם נתחיל לעבוד בצורה יותר מתודולוגית וסיסטמטית על הפנקס, היה על הכתפיים של סנדרה, שיחד עם ויקטור וחיים ניסו, או הצליחו למעשה, להעתיק את השמות לרשימות מסודרות. כפי שאתם רואים, 9 או 10 משלוחים, מסודרים כמעט בסדר אלפביתי, בחלקם אנחנו מקבלים מידע נוסף, כמו המצב האישי, שם האב, מקצוע. לדעתי הדבר הזה יוכל לשמש אותנו לא רק לידיעת האנשים שנשלחו לעבודות כפייה בסוס, אלא בכלל להבין את מצב הכלכלי והחברתי והדמוגרפי של הקהילה בראשית שנות ה-40. אחד מהדברים הראשונים שראינו, וזה עלה די מהר מאוד, שנשלחו יותר מפעם אחת. ואתם יכולים לראות פה את לחמי ויקטור, אני מקווה שאני הוגה את השם כמו שצריך, שייתכן ונשלח 3 או 4 פעמים במועדים שונים. הקושי בדבר הזה שאנחנו צריכים לעבור שם, שם ברשימה, ו... לראות מי מופיע יותר מפעם אחת, וזה אתגר מאוד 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 קשה, אנחנו צריכים גם להחליט על המתודולוגיה. קשה לראות איזשהו פאטרן של כמות המשולחים בכל משלוח. זה משתנה, כפי שאתם רואים. ושאלה נוספת שצריך לשאול, זה מה היה המספר הסופי של המשולחים. כמו שאמרתי, חלקם נשלחו יותר מפעם אחת, חלקם חזרו ומצוינים במשלוח, וחלקם היו בתפקיד של ממלא מקום. אז המספר שיש לנו כרגע זה מספר השמות שחלקם מופיעים יותר מפעם אחת. זה הגיל הממוצע בכל אחד מהמשלוחים. חלק מהמשלוחים חסרים הנתונים, שזה קצת משפיע. הממוצע עומד על כ-30 שנים. הגיל הממוצע. חתך הגילאים עומד על בין 18 ל-20, כלומר גיל העבודה. יש 2 שמעל גיל 50 ו-2 מתחת לגיל 18. יכול להיות שזו טעות סופר ויכול להיות שזו טעות העתקה שלנו. כמו שאמרתי, האתגר הוא לבוא ולמיין את השמות. וכפי שאתם רואים ברשימה הזו, ויקטור, נו מה יהיה? יש לנו את השם ויקטור, אותו שם משפחה, אבל בכל פעם בווריאנט טיפה שונה. ואנחנו צריכים למצוא את ההכרעה אם אנחנו מדברים על אותו אדם או אדם אחר. ולמשל, בגירוש מספר 5, אין לנו ציון של הגיל שלו. אז יכול להיות שזה אדם שלישי. ודבר נוסף, שם שכיח ליהדות טוניסיה, משה חג'אג', שיכול להופיע בכמה וריאנטים, לפעמים אפילו באותה רשימה. ואנחנו צריך למצוא את הדרך להכריע אם אנחנו מדברים פה על אותו אדם או אדם שונה. כל השמות האלו זה שמות שהוצאתי מהרשימות, ובכוונה גם בחרתי שמות מאוד מאוד שכיחים. עוד דוגמה שכולנו מכירים אותה פה, שם שכיח שיכול להופיע בכמה מופעים.
עכשיו, הקושי באיתור הזה זה לדעת איך אנחנו יכולים להשיג את זה, איך אנחנו יכולים להצליף את הנתונים האלו מול מאגרי מידע חיצוניים שבהם יכול להיות רשום השמות בצורה אחרת. יד ושם מחזיקה תיעוד לאלף שמות מיהודי טוניס, וזהו מאגר המידע הראשון שהתחלנו לעבוד איתו. היתרון שלו שיש יחסית פירוט ואנחנו יכולים להגיע לסיפורים שעומדים מאחורי השמות. כמו שחיים אמר, ואת זה קיבלתי הבוקר, לארס הולס ומריוס ורטסטוק, I hope the pronunciation your last name correct, הם המתנדבים שלנו מארגון הגרמניות הכפרה והשלום, הצליחו להצליב לכעשרה שמות, שניים באופן ודאי מהרשימות. כשנמשיך ונגיע עם עוד מאגרי מידע לשמות ונדע את הסיפורים, נוכל להרכיב בצורה טובה יותר את הסיפור. שאלות? לא, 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 לא. זה רק עובדה. אני רוצה להגיע לאנשים. בוא נחזור לדוגמה של משה חג'אג'. יכול להיות שבאותה השנה נולדו שני בנים, שני משה, למשפחת חג'אג'. אז נכון, אנחנו רק, חנה, זו שאלה מתודולוגית שהמטרה שלה להגיע לאנשים, זו לא שאלה מהותית. כן, יצרו איתנו קשר כ5 בני משפחה, חלקם היו צריכים להיות פה. יעל, את כאן? כן. את רוצה קצת להציג? לא, לא, זה מקרה מצאתי באופן די אקראי, אבל אני אשמח אם תציג את הסיפור של משפחתך. שומעים? אוקיי. אז ערב טוב לכולם. קודם כל, תודה על הכנס המופלא הזה. אמא שלי, אילנה קקון, ברמלי מהבית, מהעיר סוס. את רוצה לדבר, אמא? אמא שלי הייתה צעירה מאוד, היא הייתה בת... לא שומעים? נראה לי? אוקיי. אמא שלי הייתה בת שנה, היה לה אח במלחמה, היה לה אח גדול ממנה בשנה. שמו יוסף ברמלי, זיכרונו לברכה. לימים הוא נהרג באסון אוסלו. וסבא שלי, אמיל ברמלי, עבד בעבודות הכפייה בירסוס, יחד עם אחיו רנה ברמלי, נכון? אבא שלו יוסף ברמלי גם עבד בעבודות הכפייה, אוקיי. סבתא שלי פורטונה ברמלי לבית עדה. במלחמה הם בעצם, קודם כל נולד להם ילד נוסף במלחמה, שלצערנו ביום הברית שלו, בגלל החשיכה וה... העלתה שהייתה שרויה אז, הוא נפטר, כי לא ראו שהיה לו דימום אחרי הברית. הרופא לא יכול היה להגיע, ולצערנו הוא נפטר. המשפחה בעצם ברחה מהבית וגרה לאורך כל המלחמה אצל משפחה נוצרית, שאחד האחים של סבא שלי עבד איתם. משפחת בזיו. ושם הם עברו את כל המלחמה. לימים כשכבר נגמרה המלחמה והם חזרו הביתה, הם גילו שבזזו להם את כל מה שהיה בבית. לסבא שלי גם היה בית מלאכה, הוא היה מעצב נעליים, הוא היה תופר נעליים. בזזו לו גם את בית המלאכה שלו, והוא היה צריך להתחיל מחדש. אבל בתקופה של המלחמה בעצם הוא עבד בעבודות הכפייה. והוא לא, מפתיע שהוא לא רשום ברשימות. תודה רבה, אלדד. אז
יש לנו הרבה מאוד שאלות, וגם מה אנחנו הולכים לעשות עם הדבר הזה הלאה. בין היתר, כיצד הגיע היומן לידיו של הרב ישי, איך המשפחה שמרה אותו לאורך השנים. אני בטוח, ואני אומר לכם את זה מתוך הניסיון של כל השנים האחרונות, יש הרבה מאוד חומרים נוספים של יהודי טוניסיה, שצריך לגאול אותם ולהכניס אותם לארכיונים בצורה מסודרת. והדוגמה והנדיבות של שלמה ושל אביאל, אני חושב אליאב, היא בהחלט מאוד חשובה. דבר נוסף, כמו ששמתם לב ברשימות שהציג אלדד, היו 9 משלוחים מהעיר סוס למחנות עבודה. כשדיברנו על העיר טוניס, אנחנו יודעים על משלוח אחד או שניים, כנראה אנחנו לא יודעים על כמות כזאת גדולה של משלוחים, למרות שמדובר באוכלוסייה הרבה הרבה יותר גדולה. אז המטרה שלנו היא לנסות להבין למה היו 9 משלוחים. האם זה הגרמנים דרשו מהם, האם מישהו אחר, הקהילה רצתה לעשות, ומי החליט מי יצא לאיזה משלוח מתוך כל אחד ואחד מהמשלוחים האלה כאן, כן? האם היו כאלה, וזה חוזר לסיפור שלך יעל, שהם היו בגיל הגיוס אבל לא יצאו למשלוחים האלה, לא יצאו לעבודות הכפייה או לא רשומים בהמשך. אנחנו צריכים ללמוד מתוך הדבר הזה מה אנחנו יכולים לדעת על מה שקרה בערים אחרות. אני מקווה שבתוך חודשיים, שלושה, נוכל להעלות את כל הרשימות האלה, אם ויקטור ואליאב יאפשרו לנו בצורה מסודרת כדי לפנות לקהילה, לנסות לאתר את האנשים ולהגיע גם לסיפורים האישיים שעומדים מאחורי היומן הזה. אז מבחינתנו להביא בכנס אקדמי כזה יומן וממצאים כאלה זה דבר מאוד חשוב, ואני קורא לכל מי שיכול לעזור, לסייע, לאתר חומרים כאלה, לבוא ולעשות את זה. אז הערה. לא הרצאה. לא, לא הרצאה, אלא הערה. מי שהספיק לקרוא חומר על התקופה הזאת של עבודות כפייה, במיוחד בתוניס, מה שפורסם בזמנו על ידי פול גז ועל ידי הבן של בורג'ל על אביו, תמיד הייתה בעיה בין השורות, האם כולם נשלחו לעבודה, האם הייתה פרוטקציה ולא שלחו את הילדים של העשירים, האם מישהו שילם כדי שמישהו עני ילך לעבודה במקומו? סימני שאלה. התברר שגם בסוס הייתה אותה בעיה. אחרי שפגשתי בן אדם שהוא עבר את גיל 90 מסוס, הראיתי לו את הרשימות, עברנו פחות או יותר, האם אתה מכיר את זה? זה. ואז שאלתי אותו, תגיד לי, כולם היו הולכים או שהיה גם כן קצת פרוטקציה? הוא אומר לי, עזוב, עזוב, לא רוצה לדבר על זה. טוב, תודה רבה.